הפלסטינית בלב ליבה של מדינת ישראל. לא רק שאנחנו לא נוריד אף ערבי, אנחנו גם נוסיף בפוטנציאל מיליונים. למה? כי למדינה הזאת תהיה גם את הזכות לקבוע את דיני ההגירה שלה. ואז אנחנו נראה מצב של מיליוני ערבים עוינים ממדינות ערביות מסביבנו, שמכנים לעצמם פליטים, ייכנסו לתוך המדינה הזאת שנקראת פלסטין, שלא תתקיים במצב של שלום לעות'מאנים עם ישראל. ואז מה יהיה לנו? אז רגע, אז המצב הדמוגרפי שלנו יהיה יותר טוב עם דבר כזה? ברור שלא. עכשיו, הסיפור על כן הוא שאפילו לפי השיטה הכי מחמירה של הדמוגרפיה, האפשרות של לסגת ולמסור היא האפשרות הכי גרועה למדינת ישראל. הכי גרועה למדינת ישראל. אז על מה אנחנו בכלל מדברים? אנחנו אין שפיין וגמרנו כאן, אנחנו לא הולכים לשום מקום, הם לא הולכים לשום מקום. זה הכל.